יקרים, קוראים לי נועם לברם ושרדתי את הטבח במסיבת נובה ליד רעים. עד 7 באוקטובר התמודדתי עם לא מעט אתגרים ומורכבויות בחיים שלי, אבל תמיד הצלחתי להשאיר את הראש מעל המים. כבר מעל חודש אני מנסה לחזור לשגרה, לנהל את העסק שלי ולגדל 3 ילדים, אבל המראות, הגופות והקולות לא משחררים. אפילו האוטו שלי ששימש לעבודה ואיתו חילצתי 15 אנשים מהתופת נשאר בשטח, ואף אחד לא יודע להגיד לי מה קורה איתו. התפרקתי, ואני מתחיל להפנים שהפעם ייקח לי זמן להתאושש. הגעתי לנקודה שאין לי ברירה. אני חייב לעשות את הדבר הכי קשה ומאתגר עבורי, וזה לבקש את תמיכתכם. אני צריך תמיכה כלכלית, שתאפשר לי לטפל בעצמי, להחלים, לחזור להיות אני, בעל עסק מצליח ואבא ראוי.